עדיין לא התחיל. שלום חברים, אנחנו פה באוניברסיטה העברית, אנחנו נמצאים בתערוכה של IISS, כמו שאתם רואים. אנחנו באנו לפה בעקבות תוכנית המאה. תוכנית המאה כמובן ש... סליחה רק. תוכנית המאה של טראמפ. חשוב להגיד, תוכנית המאה, אנחנו נגד פינוי של יישובים, אנחנו בעד להשאיר את ירושלים בחזקתנו. לפי צילומים פה של ישראל מבעד המשקפת של קצין מודיעין פלסטיני, אנחנו יכולים לראות בעצם איך רואים אותנו, איך אפשר לראות את הדבר, כמה זה איום קיומי למפת ארץ ישראל, כמה זה חשוב שיהודה ושומרון יהיו בחזקתנו, מאוד חשוב. יש לנו את הפעילים הנהדרים שעומדים כאן, שמקבלים את כולם באהבה ומספרים לכולם, כמובן את דון ה-IISS, עובד קשה. מוזמנים להמשיך לעקוב אחרינו, יש לנו אירועים קרובים, יש לנו היום את הספר של הבג"ץ בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, יחד עם יורם שפטן, ויש לנו ביום ראשון אבשלום קור, פה באוניברסיטה העברית, ביום שני יש לנו עוד שני אירועים, תוכנית הניצחון לישראלי בשפה הרוסית, ומסותים לגמרי, תודה רבה לכולם על הצפייה, שיהיה לנו יום שקט.